bruised parts of the wound, which tends to grind down the Jewish community, make it the flotsam and jetsam of the world. Though it is generally known that the position of the Jewish people is not a very happy one, I think it is too little appreciated what its misery is, and that is why I have permitted myself to dwell on it at some length. After all, it affects the fate of 6 million people. אלה הם ששת המיליונים שהיו קיימים בשעה שוויצמן דיבר, ושלמענם הוא ביקש את מדינת היהודים. הם אינם עוד. מי עוד כמונו מבחינת תחושת תוצאות השואה חש את הריקנות האיומה הזאת שנסתררה בחווייתו של העם היהודי? מי עוד כמונו יש לו סמכות לשפוט עקב אותן תוצאות? היישוב היהודי בארץ, גם בתקופה הטרום-מדינית, היה היחידי אשר יכול היה, עקב התפתחותו הלאומית, גון פרנץ' אינדוצ'יינה. The locus delicti commissi was French territory. The victims were United States nationals. כן, בדין צבאי בריטי בסינגפור, דן פושע מלחמה יפני על עבירות שביצע על טריטוריה צרפתית נגד נתינים אמריקנים. ומה מקור סמכותו של בית הדין הצבאי הבריטי? זה נמצא בעמוד 53 בהדמר טרייל. The United States did have a direct interest in punishing the perpetrators of the offense, inasmuch as the victims were nationals of allies engaged in a common struggle against a common enemy. כבוד השופטים, אם בריטים או אמריקאים יכלו לשפוט פשעים שלא בוצעו על אדמתם, שלא נתיניהם נפגעו בהם, שלא היה להם כל עניין בהם, אלא מפני שהנפגעים היו בני בריתם, על אחת כמה וכמה זכותו של בית דין ישראלי לשפוט את מי שמורשם בכוונה להשמיד את העם היהודי. העם היהודי בשבילנו איננו רק אליי, שהיום הוא בן ברית ומחר ייתכן ואינו עוד חבר לברית צבאית או פוליטית, שהיום הוא שותף למלחמה ומחר אולי הוא כבר אויב. אם הם יכלו ליטול לעצמם זכות שיפוט מפני שהנפגעים היו אליי בני ברית, זכותנו המוסרית והחוקית לשפוט את מי שניסה להשמיד את העם היהודי עצם מעצמנו ובשר מבשרנו היא בלתי מעורערת.
עוד מעט. אולי זה המקום להזכיר את הפרטים בנוגע לאזרחים פולניים, צ'כיים ואומות אחרות שהם גם כן קורבנות לפי כתב האישום, שהם בגדר בנות ברית. כבוד השופט, אנחנו האשמנו את אדולף אייכמן באותן העבירות הידועות לנו, והואיל ופשע נגד האנושות לפי השקפתנו הוא אקס-טריטוריאלי, מותר לשפוט אותו בארץ על פשעים נגד פולנים וסלובנים וצוענים, כפי שמותר היה לבית דין פולני או צ'כי או הונגרי לשפוט על פשעים שבוצעו נגד בני עמם ונגד בני עמים אחרים. כאשר בדין הפולני דן את רודולף הס, מפקד מחנה אושוויץ, הוא דן אדם אשר ביצע פשעים אומנם על אדמתה של פולין, אבל נגד נתינים של תריסר ארצו. יתרה מזו, כבוד השופטים, אם אנו לא נשפוט אותו, אם בית הדין יקבל את טענתו של הסנגור, ייתכן שלא ישפוט אותו עוד כל בית דין אחר, והפשעים ללא תקדים שהוא מואשם בהם ייתכן ויעברו לו ולידים. אמרתי כבר, אין כיום מדינה התובעת הסגרתו של אדולף אייכמן. אין מי שתובע לעצמו זכות שיפוט עליו. אם בית משפט זה יפרוק מעליו את הסמכות הקנויה לו, צריך יהיה לשחררו. אם יחזור לארגנטינה ממנה הוא בא הנה, אני יודע אם יכול לחזור לארגנטינה, הוא בעילום שם הלוח. אני מגיע לזה, אדוני. ארגנטינה טבעה אותו בשלב מסוים של הדין ודברים בינינו לבין ממשלת ארגנטינה. אילו היינו מחזירים את אדולף אייכמן לארגנטינה, יכול היה ריקרדו קלמנס לצאת ממחבואו, אילו חשש רק להסגרה ולא לכל פגיעה אחרת בו, משום שלפי החוק הארגנטיני, כפי שערה לכם מיד, הוא היה מחוסן בפני הסגרה לכל מדינה שלי. פרט לעניינים שמחוסים על ידי חוזה הסגרה, פסק בית משפט ארגנטיני כי הוא לא יסתיר פושע מלחמה אחרי שעברה תקופת ההתיישנות החוקית של 15 שנה החלה על פשעים לפי החוק הארגנטיני. בעניין שנתברר בבואנוס איירס ב-18 ליולי 1960 בבקשתה של ממשלת צ'כוסלובקיה
להסגרתו של דורצ'נסקי, סירב את המשפט הארגנטיני להיענות לבקשה. וכך הוא אומר, יש להחליט בנידון מהו החוק החל וכתוצאה מהי תקופת ההתיישנות. חוק ההסגרה מספר 1612 בסעיף קטן 5 של סעיף